ניר, מה את רוצה? אולי תגידי לי כבר פעם אחת מה את רוצה ממני. היופי, אז עכשיו אני הדפוקה שלא יודעת מה היא רוצה מעצמה ואתה כלום? אתה התנשקת מול הפנים שלי, דידי. עשיתי את זה רק כדי להחזיר לך. אבל ביקשתי כבר סליחה. אבל אז רצית הפסקה, לא? רק כדי שנפסיק לריב כל הזמן. כדי שנוכל לנשום שנייה. כן, אז למה את פה עם נדב צ'אצ'יק? למה אתה פה עם לי? פשוט תודיעי כבר שרצית להיפרד וזהו. אבל לא רציתי, סתום אחד. למה שאני ארצה להיפרד ממישהו שאני אוהבת? וזה הרגע, הנה בשעה. מה תביט הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. גברת,